פרק י"ג. והנה איש אלוהים בא מיהודה בדבר אדוני אל בית אל. תגיד בא, וירבעם עומד על המזבח להקטיר. איפה הוא עומד על המזבח? למדנו בפרק הקודם שהוא עומד על המזבח להקטיר שם בבית הבמות, בבית אל. למה צריך להגיד לי שהוא בא בדבר השם אל בית אל? אלא הנביא לא ידע, אמר תלך לירבעם ותנבא לו את הנבואה שאני אומר לך. אבל איפה ירבעם נמצא? בשומרון, בבית שלו, בשכם, שם המליכו אותו, הוא משכם. אז הנביא בדרך חשב ללכת לשכם. שם ירבעם נמצא. אבל הוא בנה את שכם לארמון המלוכה, ואחר כך את פנואל, כי שם יעקב אבינו לחם עם המלאך, ואחר כך את שאר ערי ישראל. אבל לשכם זה היה ארמון המלוכה שלו. אז שהנביא, הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך לירבעם ותנבא לו את הנבואה הזאת, הוא לאן היה צריך ללכת? בלשכם. אבל בדרך הוא עבר לבית אל ושמע ששם עושים את הבמות. אז לכן מדגיש הכתוב, והנה, תמיד שאומרים והנה, זאת אומרת התחדש פה משהו, והנה, פתאום. זאת אומרת באופן רגיל לא היה צריך להיות כך, והנה נהיה. זאת אומרת, הנביא לא ידע שכרגע הזה הוא מזבח. הקדוש ברוך הוא אמר לו, מזבח שבנית, ישרפו עליו את כהני השם ויבקע המזבח. זה הלך תגיד לירבעם. אבל שהוא הלך להגיד לירבעם, הנה בדיוק שירבעם עלה על המזבח להקטיר, עשה את עצמו כמו כהן גדול, והנה הנביא הזה במקום שילך לשכם, בדרך הוא ראה, הם פה עכשיו, הם בבית אל. אז לכן את הנבואה שלו מסר בבית אל. זה לכן, והנה איש אלוהים בא מיהודה, בדבר אדוני אל בית אל. כי השם אמר לו, תלך לירבעם, ירבעם נמצא בשכם, שם ארמון המלוכה שלו. וירבעם עומד על המזבח להקטיר, בדיוק באותו שעה שהוא החליט לעמוד להקטיר, הנה כבר נביא פגש אותו, שם. זה הנביא, עידו הנביא. ויקרא על המזבח בדבר אדוני. ויאמר, מזבח, כה אמר אדוני, הנה בן נולד כבר, לבית דוד יאשיהו שמו, וזבח עליך את כהני הבמות המקטירים עליך, ועצמות אדם ישרפו עליך. הוא מנבא כאילו הוא רואה שכבר הדבר הזה קיים, כמו דרכי הנביאים שהם רואים דבר ברור, כמו בישעיה, יש הרבה נבואות שהוא מנבא, הוא רואה את הקדוש ברוך הוא איך בא לגאול את הגאולה העתידה. מי זה בא מאדום, חמוץ בגדים מבוצרה? הוא אומר, הוא רואה את הקדוש ברוך הוא, והוא אומר לו, מדוע אדום ללבושך, ובגדיך כדורך בגת, פורה דרכתי לבדי וכו'. כאן אומר האיש האלוקים הזה, עידו הנביא, הוא קורא על המזבח ואומר, מזבח, כה אמר השם. השם כבר אמר שכאילו הדבר הזה, במראה הנבואה הוא ראה כאילו הדבר הזה כבר נהיה. מה נהיה? הנה בן נולד לבית דוד יאשיהו שמו, זה יאשיהו המלך, שהיה בסוף בית שני, בסוף בית ראשון. ואחרי כמה דורות, כאן אנחנו בהתחלת בית ראשון, שיאשיהו היה כמעט בסוף. אז נולד בן ליאשיהו, בן לבית דוד, יאשיהו שמו. הוא יאשיהו היה מלך צדיק, והיה עשה ישר בעיני השם וכו', והוא שרה וביטל את כל הבמות. וזבח עליך, הלך על הבמות האלה, כמו שכתוב שם אחר כך במלכים ב', בסוף בפרק כ"ג, שם הוא אומר שלקח את כהני העבודה זרה האלה, והשחט אותם על המזבח ושרף את המזבח, ולקח את עצמות הכהנים שקברו אותם, העלה אותם על המזבח ושרף אותם ונבקע המזבח. אז כל זה הוא אומר לו שכבר אמר השם, כאילו זה כבר קיים בעולם, כבר הדבר הזה נהיה. הנה בן נולד לבית דוד יאשיהו שמו, וזבח עליך, אומר למזבח, זבח עליך את כהני הבמות המקטירים עליך. עכשיו מי הכהן המקטיר? בינתיים רק ירבעם, הוא עלה להקטיר. העם רק מקריבים חג, אבל הקטורת מקטיר רק ירבעם, הוא הכהן הגדול כאילו. אבל אחר כך התרבו הכהנים שהם מקטירים, והוא יזבח אותם על אותו המזבח. ועצמות אדם, אלה שכבר כהנים שמתו, יוציאו אותם מקברם, כמו שכתוב שם אחר כך במלכים ב', שהוא הוציא אותם מקברם ורק היה ציון הלז. מי זה ציון הלז? את הציון הזה של עידו הנביא.
שם היה ציון מיוחד של הנביא הזה, אמר איש אל ינע עצמותיו. רק הקבר של עידו הנביא לא הורידו, אבל מסביבו קברו את כל כהני הבמות, ואת כל הקברים האלה הוציאו אותם, שמו את העצמות על המזבח ונבקע המזבח. ועצמות אדם ישרפו עליך, ונתן ביום ההוא מופת לאמור, זה המופת אשר דיבר אדוני, הנה המזבח נקרע ונשפך הדשן אשר עליו. המופת שעכשיו השם נותן, זה יהיה מופת שככה יהיה לעתיד לבוא. הוא יוציא את עצמות כהני הבמות וישרוף אותם על המזבח, וזה יבקע את המזבח. מה המופת לכך שיבקע את המזבח? שעכשיו שהוא אומר לו את הדבר הזה, הנה המזבח נקרע. הוא בלעם עומד על המזבח, ירבעם עומד על המזבח ומזבח, והוא רק אומר שישרפו עליו את כהני הבמות, הוא רק אומר, והאות לכך שישרפו מה? שעכשיו יבקע, וכבר נבקע המזבח ונשפך הדשן, כמו שעכשיו נשפך הדשן, כך לעתיד ישפכו העצמות. ונשפך הדשן אשר עליו, וככה נהיה, הוא עומד להקטיר ונבקע המזבח. ויהי כשמוע המלך את דבר איש האלוהים אשר קרא על המזבח בבית אל, וישלח ירבעם את ידו מעל המזבח לאמור, תפסוהו, ותיבש ידו אשר שלח עליו ולא יכול להשיבה אליו. הוא אמר שהוא מנבא והנבואה שלו הוציא אותה אל הפועל, אמר שהמזבח ייבקע, נבקע. אז אמר תתפסו אותו, הושיט את היד, אמר תתפסו אותו, שהושיט ידו לעידו נביאה ותיבש ידו. מכאן אמרו חכמים, יותר הקדוש ברוך הוא מוחה על עלבונם של צדיקים, של תלמידי חכמים, יותר מעלבונו. הוא מזבח לעבודה זרה, הקדוש ברוך הוא נותן לו, לא מייבש את הידיים שלו, אבל רק שלח ידו לעידו נביאה, מיד ותיבש ידו. והמזבח נקרע, כמו שאמר, לאות ומופת, ככה נהיה. וישפך הדשן מן המזבח, כמופת אשר נתן איש האלוהים בדבר אדוני. כמו שהוא אמר, נותן סימן. הלוא הנביאים היו אומרים להם, מי אמר שככה יהיה? תן סימן. אז הוא נותן סימן מעין אותו דבר, איזה דבר פלאי, כמו בשמואל הנביא. אמר, מה? שאלנו מלך, בתורה כתוב ששמת סימן לך מלך, מי אמר שאנחנו עשינו דבר לא טוב? אמר, הודעו כי רעתכם רבה בזה ששאלתם לכם מלך. מה הסימן? סימן ששאלתם לא בזמן, אפילו שכתוב בתורה שמת סימן לך מלך, שאלתם לא בזמן. מה המופת שזה לא טוב? המופת, גשם בחורף זה לא טוב, גשם בקיץ זה לא טוב. הוא אומר, הנה קציר חיטים היום, חודש סיוון תמוז, בואו תראה, נקרא אל השמיים מעל, ונתן קולות אלוהים ומטר וברד ירד. הוא אומר, אתם רואים? אז אמרו, חטאנו. נתן להם אות ומופת, שזה דבר שלא בזמנו, כמו הברד הוא דבר לא בזמנו, גם השאלת שלהם, שאלו להם מלך, זה שלא בזמנו. אז כל דבר צריך שייתן מופת, שהוא מדגים את מה שהוא אומר. מה הוא אומר? שישרפו עליו את עצמות כהני הבמות, ויבקע המזבח. אז המופת שמה? הנה עכשיו יש רק דשן. לא הרבה, קצת אפר יש, והאפר הזה כבר יבקע את המזבח. ונהיה כמופת אשר נתן איש האלוהים בדבר השם. אבל בינתיים, ותיבש ידו. אז הוא עומד ככה עם יד כמו פסל, לא יכול לזוז. והמזבח נבקע, והוא עומד בצד המזבח, לא יודע מה לעשות. ראה שהוא נפל בפח. ויען המלך ויאמר אל איש האלוהים, חל נא את פני אדוני אלוהיך, והתפלל בעדי, ותשוב ידי אליי. ויחל איש האלוהים את פני אדוני, ותשוב יד המלך אליו, ותהי כבראשונה. הוא אומר לו, אם אתה באמת איש האלוהים, ויען המלך ויאמר אל איש האלוהים. הוא אומר, אני פונה אליך מכוח זה שאתה אומר שאתה איש האלוהים. זה לא במקרה התפוצץ המזבח. אתה אומר שזה בדבר האלוקים. בדבר האלוקים? אז אם אתה באמת דבר האלוקים, אני לא מאמין, אני אומר זה מקרה. תן סימן יותר שנוגע אליו אישית. מה? שיתרפא עכשיו ידו. נראה אם זה האות, אם תעשה, אז אני מאמין לך. חלנה, ומה הוא אומר לו? חלנה את פני השם אלוקיך. לא אומר אלוקיי, אלוקינו,
אלוקיך, אני כבר לא מאמין בו, חס ושלום. מרד לגמרי. בגמרא כתוב שמלמד שתפסו הקדוש ברוך הוא לירבעם בבגדו ואמר לו שוב בתשובה, ואני ואתה ובן ישי נטייל בגן עדן. אמר לו, ומי בראש? אמר לו, בן ישי בראש. אמר לו, לא בעינה. בן ישי בראש לא מוכן. ככה. זה כוח מי שמגיע לגדולה יכול להבין את זה. מי שלא מגיע לגדולה לא יכול להבין. כתוב בגמרא שרבי יהושע בן פרחיה, קודש קודשים, הוא אומר, קודם אם היה אומר לי מישהו עלה לגדולה, הייתי מכה אותו בשוטים. הייתי שופך עליו קומקום של רותחים. ועכשיו, אחרי שעלה לגדולה, מי שאומר לי רד ממנה, אני מכה אותו מכת מרדות. ככה זה. לעלות, אומרים לא, לא, מה אני מחיי, מה אני מחיי. אבל אחרי שעלה להוריד מגדולה, כתוב מי שיורד מגדולה או משתתה או מאבד עצמו לדעת. הקדוש ברוך הוא מדבר, אתה אומר אני ואתה ובן ישי. כן, אבל עוד הפעם כאן הוא תפס כבר את כל ישראל, הוא מלך על כל ישראל. ופתאום יעשו עוד פעם את בן ישי, מי רחבעם ילך בראש והוא אחריו, עוד פעם הוא עבד שלו. בן ישי זה לא רחבעם, זה דוד, זה נבוא על העתיד, לכל הדורות אני שם בסדר, לך מקום בסדר, בסדר, אבל המלכות הזאת שעכשיו הוא לוחם בה, הוא יהיה בראש ועוד פעם הוא המשנה, הוא השמה שלו, הוא הקוואס שהולך אחריו. כל זה, עם כל זה. אפשר להגיד לקדוש ברוך הוא לא בכלל. הקדוש ברוך הוא מציע למישהו משהו. טוב, טוב, ירבעם היה חכם גדול, אבל שמתלבש יצר הרע זה כבר אי אפשר. הגמרא מביאה בקידושין כמה מעשיות, שחכמים גדולים, פרושים, צדיקים וזקנים מופלגים, והיו מדברים חזק נגד השטן. השטן להתגרות בהם. זקן שבקושי הולך, בא השטן בדמות אישה זונה, ולא היה יפה כי יופיע בעולם, ביקש אותה. אומר עמרם חסידה, כתוב, נורה בעמרם, נורה בעמרם, אש! אמרו לו, מה אש? אומר, הרגיש ביצר הרע. אמר, ביישתנו, ומוטבתי ויש אתכם בעולם הזה, לא. ככה כבר מביאה כמה מעשיות כאלה, אומר רבינו יוסף חיים שם, להראות שהאדם לא יגיד, זה שטויות, זה יצר הרע. שם הגמרא מביאה מעשה שהיו חכמים מלעיגים בעוברי העבירה, הם טיפשים כאלה לא יכולים להתגבר על היצר הרע שלהם, זה סתם טיפשות, מה זה יצר הרע? זה אפשר להתגבר. אלה שדיברו ככה, חכמים גדולים, כמעט נכשלו. למה? שטן אמר, אתה מבזה אותי? בוא נראה לך. שם הגמרא מביאה מעשה שחכם אחד פרש מאשתו כבר כמה שנים מרוב זקנה, שאין לו כוח. ופתאום בא חס ושלום כמעט בקשה. לכן הדברים האלה אמרו במשנה, אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו. יש שם כמה פירושים, מי שישמע בדיסק, כמה פירושים יש שם, מה זה עד שתגיע למקומו. טוב, בכל אופן כאן, אז הוא לא רוצה לשוב, אבל מה הוא עושה? עוד ניסיון. מה אתה אומר מופת שהמזבח עכשיו נבקע מאפר, כך ייבקע אחר כך מעצמות הכהנים, תתפלל שתשוב ידו אליו, נראה אותך. עם כל זה עשה. ויחל איש האלוהים את פני אדוני ותשוב יד המלך אליו, ותהי כבראשונה עברי ראה שהוא באמת הוא יש אלוקים. נתן סימן אחד על המזבח, מה שעתיד להיות, וסימן שני בגופו של ירבעם. אמר, זה באמת. אבל אם באמת אתה יכול לרפות רפואת הגוף, בוא נראה משהו נוסף. אם אולי תרפא רפואת הנפש, אני אחזור בתשובה. החליט שאולי כדאי, רק הוא לא יכול לעצור, הוא לא יכול, היצר שובה אותו. מי שמחטיא את הרבים לא מספיקים בידו לעשות תשובה. אז הוא קשה, אומר בוא תחזור, בוא אליי ונראה אם תוכל לרפות לא רק את ידי, אלא גם את נפשו. וידבר המלך אל איש האלוהים, בוא איתי הביתה וסועדה ואתנה לך מתת. בוא תאכל איתי, גדולה לגימה שמקרבת את הלבבות, והלב שלך ישיב את ליבי לעבודת השם, נראה אותך. אמר לו, זה אני לא יכול לעשות. לרפות אותך, לא קיבלתי ציווי מאת השם. השם אמר לי לבוא להגיד לך, אמרתי לך. לא אמר לי לא לרפות, כן לרפות. אז זה אני ביקשתי מאת השם שירפא אותך. זה אפשר, כי השם לא אמר לי לא. אבל בדבר הזה שאתה מבקש, אני לא יכול לעבור על ציווי השם. למה?
וידבר המלך אל איש האלוהים, בוא איתי הביתה וסעדה ואתנה לך מתת, אני גם אתן לך פרס על כך אם תצליח להחזיר אותי בתשובה. ויאמר איש האלוהים אל המלך, אם תתן לי את חצי ביתך, לא אבוא עמך. למה? תחזיר אותו בתשובה, מה יש? ועוד אחד לא אבוא עמך, אפילו בלי לאכול, ועוד, טוב, אז בוא נאכל פה, לא בבית. קודם אמר לו, תבוא איתי הביתה. הוא אומר לו, קודם כל אני לא אבוא איתך בלי לאכול. וגם לא אוכל לחם ולא ישתה מים במקום הזה, בלי ללכת הביתה. הבית שלו בשכם. והוא אומר, לא אבוא איתך גם בלי לאכול, ולא אוכל במקום הזה בלי לבוא איתך. למה? כי כן ציווה אותי בדבר אדוני לאמור, לא תאכל לחם ולא תשתה מים ולא תשוב בדרך אשר הלכת. אמרו חז"ל, היה שני דרכים מיהודה לבית אל, היה שני כבישים. יש כביש עוקף, יש כביש ישר, שני דרכים. אומר לו הקדוש ברוך הוא, לא רק שלא תתחבר איתם, לא תאכל ממנו, תאמר את הנבואה ותלך. לא תתחבר איתם, לא תאכל ולא תבוא אליו הביתה. גם את הדרך שהלכת בהלוך, אל תחזור בדרך הזאת, תחזור בדרך השנייה. אז ככה הוא אומר שהשם אמר לו, אז אומר, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא רצה שלא יהיה לי שום קשר איתך בעניין הזה. אז לכן את זה לא יוכל לעשות. אתה רוצה לחזור בתשובה, תחזור מעצמך. כי כן ציווה אותי בדבר השם לאמור, לא תאכל לחם ולא תשתה מים. זה דבר אחד, לא תאכל לחם ולא תשתה מים. איפה? לא משנה איפה. בין בבית אל, בין בבית של ירבעם בשכם. לא תאכל ולא תשתה, וגם לא תשוב בדרך אשר הלכת. למה לא תשוב בדרך אשר הלכת? ככה, סיבה מאת השם. אולי שיהיה לו, לא יהיה לו קשר, לא ירגיש. זה כמו גזרה מאת השם. וילך בדרך אחר. אז לכן באמת ראו שהוא מקיים את דבריו, לא סתם מתחמק, הלך בדרך אחר, ולא שב בדרך אשר בא אל בית אל. יפה. עכשיו, ונביא אחד זקן. מה זה הנביא הזה? זה נביא השקר. אחד מנביאי השקר של העבודה זרה, שמרמים את העם. ונביא אחד זקן יושב בבית אל. והוא לא ראה את כל המעשה הזה, מה שקרה אותו היום. ויבוא בנו, ויספר לו את כל המעשה אשר עשה איש האלוהים היום בבית אל, את הדברים אשר דיבר אל המלך, ויספרום לאביהם. שני דברים הוא אומר. הוא אומר, האיש הזה הוא נביא שקר, יושב שם בבית אל. אבל איפה הוא היה אותו היום? הוא לא בא לזבח שירבעם בא להקטיר והעם בא להקריב חגיגות. לא, הוא נביא, יושב בבית, מקבל קהל. יש לו פתק על הדלת, קבלת קהל, כל מי שיבוא, הוא אומר לו כל מיני נבואות ונותן לו כסף, וזה ביזנס טוב. אז הוא ישב בבית שלו, הוא לא בא לשם. ואז הבנים שלו שכן היו בבית אל על המזבח, וראו שאיש האלוהים בא מיהודה ואמר מה שאמר ועשה מה שעשה, שהמזבח באמת התפוצץ מאפר, סיפרו לאבא שלהם. מה הם מספרים? ונביא אחד זקן יושב בבית אל, ויבוא בנו ויספר לו את כל המעשה אשר עשה איש האלוהים היום בבית אל. מה זה כל המעשה? שאמר שהמזבח התפוצץ עכשיו, וזה אות ומופת שיבוא לבית דוד יאשיהו המלך, שהוא יסבח לשם את כהני הבמות. זה מה שעשה. שהוא עשה בנבואה שלו, באמת התפוצץ המזבח. ועוד את הדברים אשר דיבר אל המלך. מה? הוא אומר למלך, אני לא יכול לאכול איתך, ולא יכול לשוב בדרך הזה, ולא יכול לבוא לבית שלך. יש לו ציוויים משונים, שלא יכול להתקשר עם האנשים האלה כלל וכלל. אז מה שהוא עשה זה המזבח שפוצץ אותו, ושהוא ריפא את ירבעם בן נבט. ואת הדברים אשר דיבר זה שלא יכול ללכת בדרך ולא לאכול ולא לשתות. את הדברים אשר דיבר אל המלך ויספרום לאביהם. בן אחד בא. כתוב ויבוא בנו, לא בניו, בן אחד בא. אלא אחרי שהבן בא והתחיל לספר, באו שאר הבנים והם המשיכו את הסיפור. ויספרו לאביהם. הבן הזה רק אמר בקצרה. באו שאר הבנים, הרחיבו ואיך שהיה והעם היה, תיארו את כל העסק הגדול שהיה שם. וידבר עליהם אביהם. איזה הדרך הלך? הלוא הוא אומר
שהוא יחזור בדרך, לא בדרך שהוא בא בה, דרך אחר. אז אמר, אם כן, איזה דרך הוא הלך, איזה דרך הוא בא, שאני ידע שהוא לא הלך, שהוא לא חזר באותו דרך שהוא בא. ויראו בניו את הדרך, אשר הלך איש האלוהים אשר בא מיהודה. למה? הם ידעו שאם הוא בא מצד זה, אז הוא הולך חוזר מצד אחר. אז אמרו לו, יש שני דרכים, אם הוא אמר שהוא לא הולך בדרך שהוא בא, אז כנראה הוא הולך עכשיו, הוא חוזר בדרך השנייה. ויאמר אל בניו, חיבשו לי החמור, ויחבשו לו החמור, וירכב עליו. הוא הבין שהאיש האלוקים הזה הוא באמת איש האלוקים. אז רצה להתקשר איתו, להתחבר איתו. אז קרא לו, אמר תחבשו לו את החמור, הוא רוצה ללכת אחריו, לקחת אותו. עכשיו, מה הוא אומר לו? וילך אחרי איש האלוהים, וימצאהו יושב תחת האלה. הוא חזר בדרך אחרת, וישב שם לנוח תחת עץ. ויאמר אליו, אתה איש האלוהים אשר באת מיהודה? ויאמר אני, כן. ויאמר אליו, לך איתי הביתה ואכול לחם. מה פירוש? הלוא הוא כבר אמר, גם המלך קרא לו שיבוא, ירבעם קרא לו, והוא אמר לו שאי אפשר לא ללכת אליו הביתה ולא לאכול לחם, גם בלי ללכת הביתה ולא לשתות מים ולא לשוב באותו דרך. אמר לו, תשמע, זה מה שהשם אמר לך, הוא אמר לך על ירבעם. בדרך הלכת אליו, לא בדרך הזאת תשוב. גמרנו, עכשיו אתה חזרת בדרך השנייה, קיימת כבר את דבר השם. עוד מה הוא אמר לך, לא לאכול ולא לשתות? ממי? מירבעם. אני משהו אחר. ככה הטיל בו ספק בנבואה שהוא קיבל מאת השם. ואמר לו, לא, על זה השם לא אמר לך. ויאמר אליו, אתה איש האלוהים אשר באת מיהודה? ויאמר אני. ויאמר אליו, לך איתי הביתה. איתי כן מותר לך ללכת. אם ירבעם השם אמר לך לא ללכת. לא ללכת אליו הביתה ולא לאכול לחם. אבל לי, אין עליך ציווי כזה. לאכול לחם. ויאמר לא אוכל לשוב איתך ולבוא איתך, ולא אוכל לחם ולא ישתה איתך מים במקום הזה. הוא אומר, אני לא יכול, אני שמעתי דבר כללי. תלך שמה ותאמר לירבעם את הנבואה הזאת, ולא תאכל ולא תשתה ולא תשוב בדרך. אז עכשיו אם אני הולך, אז זה באותו שליחות של אותה נבואה. אז אסור לי לאכול באותה שליחות של אותה נבואה. לכן הוא אומר, לא אוכל לשוב איתך, כמו שאני לא אוכל לשוב ללכת לבית של ירבעם, אתה והוא אותו דבר. ועוד, ולבוא איתך, גם אני לא אוכל. למה? כי זה הדרך השנייה עכשיו שבאתי פה. אז עכשיו רק לבוא, אפילו אני לא אגיע אליך הביתה ולא אוכל ולא אשתה, רק הדרך הזאת עכשיו הלכתי חזור, עוד פעם אני לא יכול ללכת בשוב. זאת אומרת, הוא לא עמד שהקדוש ברוך הוא אמר לו, בדרך אשר אתה בא לא תשוב. אז זה בהלוך. עכשיו בחזור הוא הלך בדרך שהוא חזר, זה לא הדרך הראשונה, הדרך השנייה, ובדרך הזה שהוא חוזר עכשיו, הוא עוד פעם לא יוכל לשוב, כי בדרך אשר אתה בא אתה לא יכול לשוב. והשם אמר לו בדרך אשר אתה בא בה. מה זה בא? הוא בא אל ירבעם, בדרך הזה הוא לא ישוב. וגם הוא בא אליו הביתה, הוא חוזר עכשיו לכיוון לבית שלו, לכיוון יהודה, וגם שם עוד פעם הוא לא יכול. אז הוא אומר, אדוני, אני נתקע פה, אני לא יכול להמשיך לחזור חזרה. אז הוא אומר דבר נכון, ככה השם אמר לו, נכון? דרך שהוא הלך לא יחזור, אז אסור לו לשוב איתך. לכן הוא אומר, לא אוכל לשוב איתך. וגם לבוא איתך, לשוב איתך אל בית אל, זה ודאי לא. אבל גם לבוא איתך את הדרך הזאת שכבר חזרתי, את החצי דרך הזאת מהאלה עד שם, גם זה אני לא יכול. ועוד, אתה עוד רוצה שאני אוכל איתך לחם? לא אוכל לחם ולא אשתה איתך מים במקום הזה. גם כאן במקום הזה, באלה, תחת האלה, גם אני אסור לי לאכול, כי עדיין לא נגמרה הנבואה, השליחות שלי מאת השם, לא נגמרה. ועל הכל חל, עד שאני אחזור הביתה, לא אוכל ולא אשתה ולא אחזור באותו דרך. אז זה דבר כללי, עד שהוא יגיע הביתה. כי דבר אליי בדבר אדוני, לא תאכל לחם ולא תשתה שם מים, לא תשוב ללכת בדרך אשר הלכת בה. אז עכשיו אתה מבקש ממני שאני אחזור את הדרך שהלכתי עד האלה. זה אסור.
ואתה מבקש שאני אוכל? הוא אומר לו, לא, איתי תאכל. אם ירבעם השם אמר לך לא לאכול, אבל איתי מותר. והוא אומר, לא, השם אמר דבר אליי בדבר השם, לא תאכל לחם ולא תשתה שם מים. לא משנה אצל מי, אם זה אצל ירבעם או אצלך. וגם, איך אני אחזור? לא תשוב ללכת בדרך אשר הלכת בה. ויאמר לו, גם אני נביא כמוך. הוא אומר לו, אני לא נביא שקר, אני נביא בדבר השם. ככה הוא מרמה את העם, שהוא נביא בדבר השם. הוא אומר לו, גם אני נביא כמוך. ומלאך דיבר אליי בדבר השם, לאמור, השיבהו איתך אל ביתך, ויאכל לחם וישת מים, כי חש לו. הוא שיקר לו, הוא אומר, עכשיו יש לי שליחות בדבר השם למסור לך. אז אם אני נביא השם כמוך, אז אסור לנסות נביא יותר מדי. נביא שהוא מוחזק, הוא אומר, אני מוחזק, תשאל את כל העם, אני מוחזק כמוך. כמו שאתה, אסור לך להפר דברי נבואה שלך, אסור לך גם להפר דברי נבואה שלי. כמו שהגמרא אומרת, נביא שלא הוחזק בעינינו שהוא נביא אמת, עדיין יש לנו ספקות עליו, מרבים לנסות אותו כל מיני ניסויים. תוריד שלג בקיץ, תעשה כך, תגיד כך. נותן הרבה ניסיונות עד שרואים שהכל מדויק והוא הולך בדרך השם והוא צדיק וישר, מקבלים את האמונה שלו, הוא נאמן, גמרנו, לא תנסו אותו יותר מדי. אבל כל זמן שיש לנו ספק בו, מותר לנו לנסות אותו. כאן הוא אומר, תראה, אני כבר מוחזק בעיני כל העם שאני כמוך. אז כמוך לא צריך ניסויים, אל תנסה אותי. ואם נביא אסור לו לעבור על דברי נבואתו שלו, גם נביא אסור לו לעבור, כל אדם אסור לו לעבור על דברי נביא. שעובר על דברי נביא חייב חנק. אז אסור לך, אז גם לך אסור לעבור על דבריי. אלא מה אתה אומר שהנבואה שלי סותרת את הנבואה שלך? אני אסביר לך שזה לא סותר. מה אתה אומר? מה השם אמר לך? שתלך לירבעם ותגיד לו את מה שתאמר, ולא תאכל ולא תשתה ולא תחזור באותו דרך. זה גמרת. הנבואה הזאת נגמרה. הלכת, חזרת בדרך השנייה, לא אכלת, לא שתית, נגמר הסיפור. עכשיו זה היה בשליחות לירבעם, בנבט, אבל עכשיו זה משהו חדש. זה שליחות חדשה. בא אליי מלאך בדבר השם, דיבר אליי בדבר השם לאמור, השיבהו איתך אל ביתך, לא אל בית ירבעם, ולא אל המקום שבבית אל, שם הבמות, אלא אל ביתך דווקא. כי יכול להיות מה שהשם אמר, לא לאכול לחם, לא רק בבית ירבעם, אלא גם בבית אל, איפה שהבמות. אבל הוא אומר, לא, אני מודה לך, נכון אתה צודק, אסור לאכול אצל ירבעם, אסור לאכול בבית אל אצל הבמות, אבל איתי בביתי, השם אמר שכן. מה זה אומר שאומר לו אני מוחזק? עידו הכיר אותו שהוא מוחזק? זה כיחש לו. הלא, הגמרא שואלת, לא מכיר. הגמרא שואלת, התורה אמרה אסור לרצוח, והאבות כולם קיימו כל התורה כולה. בא אברהם אבינו, אומר ליצחק, השם אמר לי לרצוח אותך, לשחוט אותך, לעולה. והשם אמר, תקשור אותי טוב, שיהיה קורבן טוב. מה? למה אתה מאמין לו? הלא אתה יודע שאסור לרצוח. הוא אומר, הוא יכול להגיד, אותו הוא ציווה, אותך הוא לא ציווה, מה אתה הולך אחריו? אלא כיוון, אומרת הגמרא, כיוון שיצחק ידע באביו שהוא נביא אמת ומוחזק, אז מה שאומר לך נביא חייב לשמוע. ידע באביו. כן, הוא לא ידע. ידע באביו. פה הוא לא ידע, אבל הוא מפתה אותו, זה היה הטעות שלו, ועוד מעט תראה מה שקרה לו, שהאריה אכל אותו. אז כאן הוא אומר לו, תשמע, אני נביא מוחזק כמוך, ועל נביא מוחזק חייבים לקבל את דבריו. ואם תאמר שהנבואה שאני אומר לך זה סותר את הנבואה שאתה קיבלת, לא, זה לא סותר. אתה הלכת בדרך ולא חזרת באותה דרך, קיימת את הנבואה. לא אכלת ולא שתית לחם, זה בנבואה של לומר לירבעם בן נבט. נכון, הכל קיימת, נגמרה המצווה. עכשיו יש משהו חדש, קיבלנו עוד נבואה, מלאך דיבר אליי בדבר השם לאמור, השיבהו לא אל ירבעם, השיבהו איתך אל ביתך ויאכל לחם וישת מים. זה נבואה חדשה עכשיו, זה לא סותר את הנבואה הקודמת, כי חש לו, רימה אותו, והוא היה צריך לחשוד, הרי האדם הזה, אתה לא מכיר אותו,
נראה לך עם זקן לבן יורד על פי מידותיו הרעות. אבל הוא שקר, אולי, הוא אומר לך שהוא מוחזק כמוך, אבל למה אתה מאמין? אז זה כאן. זה היה צריך לשאול, זה הטענה עליו היה, כיחש לו. למה הוא כן האמין? מפני שהוא הבין שהנבואה שלו לא סותרת את הנבואה שלו. אם הוא היה יודע, זה הנבואה שלי, קיבלתי, לא יאמין לאף אחד. אתה קיבלת בדבר השם, מה אתה מאמין לאחרים? תאמין רק מה שאתה מקבל מאת השם. אבל כאן שהוא הסביר לו בשכל מבואר טוב, שזה לא סותר, זה שני דברים נפרדים, אז לכן קיבל. וישוב איתו, ויאכל לחם בביתו, וישת מים. גם הלך איתו בביתו את הדרך שהוא הלך בחזור. את הדרך הזאת הוא חזר, וגם אכל בביתו, הוא אמר זה בביתו, זה לא אצל ירבעם ולא בבית הבמות. בביתו, גם אכל וגם שתה וגם חזר באותה הדרך. ויהי הם יושבים אל השולחן, ויהי דבר אדוני אל הנביא אשר השיבו. איזה נביא? השקר, הנביא אשר השיבו. אומרת הגמרא, בואו ראה כמה גדול כוחה של לגימה. גדולה לגימה שמקרבת את הלבבות. אדם אוכל עם חברו, נהיים חברים. יש אחד עובד איתו באותו מפעל, באותו חדר, עובדים 20 שנה, הם לא מרגישים כל כך ידידות. עובדים. אבל יש אחד חבר שהוא פוגש אותו פעם בכמה זמן, נפגשים במסעדה, אוכלים ביחד. מי הוא מרגיש לבבי יותר? זה שאוכל איתו. אבל כשהוא יותר איתו, שותפים אפילו, אבל לא אוכלים ביחד. אוכלים ביחד זה ידידות אחרת. גדולה לגימה שמקרבת את הלבבות. עוד אומרת הגמרא, גדולה לגימה שמשרה נבואת השם על נביאי הבעל, נביאי השקר. כאן הנביא השקר הזה, אכל עם נביא אמת, התחבר אליו. שהתחבר אליו, ינק ממנו כוח לקבל נבואה מאת השם. עידו, הקדוש ברוך הוא כועס עליו ולא מוסר לו נבואה. וזה השקר הזה מקבל נבואה מכוח הקדושה של עידו. ויהי דבר השם אל הנביא אשר השיבו, לא אל עידו. ומה הוא אומר לו? ויקרא אלישע אלוהים אשר בא מיהודה לאמור, כה אמר אדוני, יען כי מרית פי אדוני, ולא שמרת את המצווה אשר ציווך אדוני אלוהיך, ותשוב ותאכל לחם ותשת מים במקום, זה אותו מקום, במקום אשר דיבר אליך, אל תאכל לחם ואל תשתה מים. לכן הוא אומר לו, לא תבוא נבלתך אל קבר אבותיך. זה מי מקבל? הקדוש ברוך הוא כביכול לא רוצה להשרות נבואה עכשיו על עידו. כועס עליו שהוא ביטל את הנבואה שקיבל מאת השם ישירות. ואילו דרך מי הוא שולח אליו? דרך השקר שולח לו נבואת אמת. והשקר אמר לו את זה כאילו? והשקר אמר לו, כן. ויקרא אל איש האלוהים אשר בא מיהודה לאמור. קורא לו, אומר, קיבלתי עכשיו נבואה מאת השם. הרגיש שזה נבואה אמיתית. ואמר לו, כה אמר השם, בשם השם אומר לו. יען כי מרית את פי השם. הוא אמר לו קודם שזה לא מרית את פי השם, הנבואה היא נגמרה, ועכשיו יש נבואה שלי, זה משהו חדש. כאן הוא אומר לו, לא, זה הטעות ששמעת בקולי ולא שמעת בקול השם, תשמע מה השם אמר עליך עכשיו. כי מרית את פי השם ולא שמרת, אתה חושב ששמרת את המצווה אשר ציווך השם אלוהיך, את המצווה שאשר ציווה אותו הוא שמר, ומה שעכשיו, מה שהוא אומר לו, זה נבואה חדשה, הוא שומע לנביא חדש. הוא אומר לו, השם אומר לו, מרית פי השם, ולא שמרת את המצווה אשר ציווך השם אלוהיך. במה לא שמרת? א', ותשוב ותאכל לחם, ותשת מים, במקום אשר דיבר אליך, אל תאכל לחם ואל תשתה מים. אז גם כן ותשוב, זה קודם כל דבר אחד. אמר לו לא לשוב. הוא אומר, טוב, אני לא שבתי בדרך שהלכתי, אני חזרתי חזרה. אבל את הדרך שחזרת חזרה בדרך השנייה, את זה גם היה אסור לך לשוב באותה דרך. כי הוא אמר לו, בדרך אשר אתה בא בה, אם אתה בא אל בית אל, בדרך הזה אל תחזור. ואם אתה בא מבית אל אליך הביתה, גם כן בדרך הזאת אל תחזור. וכאן הוא חזר בדרך השנייה. אז קודם כל ותשוב. עוד ותאכל לחם ותשת מים, איפה?
לא במקום האלה, אלא במקום אשר דיבר אליך, אל תאכל לחם ואל תשתה מים. אז נמצא, עבר על כל הציוויים. הוא ביאר לו שהוא לא עבר על שום ציווי, ובאמת כאן מתבאר שהוא עבר על כל הציוויים כולם. לכן מה אומר? מידה כנגד מידה. הוא שב נגד רצון השם, אז הוא לא ישוב. אפילו לקבורה לא יקבר בקברות אבותיו. כתוב, נוח לו לאדם להיקבר בקברות אבותיו. כתוב שאדם שנקבר בקבר, אסור לפתוח קבר. רק לאחד מכמה סיבות. או שרוצים להעלות אותו מחוץ לארץ לארץ ישראל, או מחוץ לארץ לחוץ לארץ, או בתוך ארץ ישראל לארץ ישראל, כדי לקבור אותו בקברות אבותיו. למה? יש נחת רוח לנפש שהיא עם קרוביו. אז בשביל לקבור קברות אבותיו זה נחת רוח לנפש. הוא אומר אפילו את הנחת רוח הזאת לא יקבל. לא רק שלא יחזור הביתה, כי הוא חזר בדרך אשר הלך, לא רק שהוא לא יחזור הביתה, גם קברו לא יהיה בקברות אבותיו. ויהיה אחרי אוכלו לחם, ואחרי שתותו, ויחבוש לו החמור לנביא אשר השיבו. חבש לו את החמור, אמר לו, טוב, אתה הלכת רגלי, לפחות רחמנות עליך עכשיו, הלכת, באת, חזרת, חבש לו את החמור שילך בדרך. נתן לו מתנה חמור. הוא ידע שזה טעות שלו, הוא לא צריך לשמוע. נביא צריך להיות איתן בדעתו. הרמב"ם כותב על דברי הגמרא בנדרים, אין הנבואה שורה אלא על חכם, גיבור, עשיר וענב. הרמב"ם מבאר, חכם שהוא חכם בתורה. גיבור שלא מתבלבל ואין יצרו שולט עליו, זה גיבור. איזה הוא גיבור כמו שתצרו? לא גיבור שהוא יכול לפוצץ הרים ושבר סלעים. גיבור שאין יצרו מתגבר עליו. עשיר שאין לו אפילו פרוסת לחם והוא מרגיש שהוא לא צריך כלום. הסתפקות, מידת ההסתפקות במועט. וענב. זה 4 מידות שצריך שיהיה בנביא. אז נביא צריך להיות כזה חזק איתן בדעתו. כל העולם יגידו משהו, הוא יש לו את הדעה הברורה, הוא לא נסחף אחרי התקשורת, אחרי פרסומים, אחרי שיגידו, 1000 רבנים יגידו לו משהו, אני יודע את האמת. גמרנו, הוא עומד חזק, כמו אברהם אבינו. למה נקרא אברהם אבינו אברהם העברי? שכל העולם בעבר אחד והוא בעבר שני. יכול לצאת נגד הזרם, נגד כל העולם. ככה צריך להיות נביא. צריך להיות חזק איתן בדעתו. וכאן הוא ידע שהטעות היא בו, שהוא לא איתן, אז הוא לא מגיע לו נבואה בצורה כזאת. מתפתה מהר. ויהיה אחרי אוכלו לחם ואחרי שתותו ויחבוש לו החמור לנביא אשר השיבו, וילך וימצאהו אריה בדרך וימיתהו. ותהי נבלתו מושלכת בדרך, והחמור עומד אצלה, והאריה עומד אצל הנבלה. פלא פלאים. אריה רוצה חמור יותר טוב מהאדם. הוא פי 2, פי 3 מהכמות של האדם. אז ישר יתפוס את החמור. למה יתפוס את האדם? טוב, נגיד הוא היה רעב, יותר טעים לו בשר אדם. נו, אז תאכל אותו. לא, פלא פלאים. הרג את האדם, את עידו, והחמור עומד חי, ולא הרג גם אותו. אם הוא כעוס, יהרוג את שניהם. ואם הוא לא כעוס, לא יהרוג אף אחד. ואם הוא רוצה לאכול, יאכל. אבל מה עושה? האריה, אחרי שהרג, לא תגידו פחד, מישהו שמע וברח. הוא עומד אצל הנבלה. האריה עומד מצד אחד, החמור עומד מצד שני, והוא, הגוף שלו מושכב ככה על הארץ, והאריה לא אוכל, ולא טורף גם כן את החמור. פלא פלאים. רואים שזה ממש התקיים נבואה של נביא השקר שקיבל נבואת השם, ממש התקיים כך. ותהי נבלתו מושלכת בדרך, והחמור עומד אצלה, החמור לא המשיך ללכת, עומד, מחכה, והאריה עומד אצל הנבלה גם כן, זה עומד מצד זה, זה עומד מצד זה, והוא נבלתו מושלכת, והאריה לא רוצה לא לאכול ולא להרוג את החמור, ורוחג רק את האדם. אז זה מראה שהוא בדבר השם. מות המשיח. כן, אבל זה מות המשיח שהרג את הנביא. טוב. פרק י"ג פסוק כ"ד. למדנו שעידו הנביא אמר את הנבואה על המזבח של ירבעם בן נבט, ותיבש ידו של ירבעם והתפלל ושב.
אז בא נביא שקר אחד ואמר לו, בוא תאכל אצלי. אמר לו, דיברתי בדבר השם, קיבלתי נבואה מאת השם, לא לשוב בדרך אשר בא בה, ולא לאכול ולא לשתות. אמר לו, גם אני נביא כמוך, וקיבלתי בשם השם שמותר לך. למה? אחרי שכבר הלכת, לחזור באותו דרך שהלכת אסור. לאכול ולשתות שם אסור. אבל אתה הלכת, ואתה עכשיו לא חזרת בדרך שבאת, אז עכשיו הלכת בדרך השנייה, אז נגמרה המצווה של ההליכה. מה אתה אומר לאכול ולשתות? גם כן, אחרי שהעדת ולא אכלת ולא שתית וכבר חזרת חצי דרך חזרה, אז התבטל העניין הזה, ולכן מותר. זה ככה הוא רימה אותו, וכאילו פשט לו את הספק שלו. מה היה הספק של עידו עצמו? האם ברגע שהוא הגיע לשם, והוא לא אכל ולא שתה, והתחיל לחזור בדרך חזרה, נגמרה כבר הנבואה, התפקיד שלו מאת השם נגמר, ואז עכשיו יהיה מותר לו, או שנאמר לא, עד שהוא לא יגיע לביתו, לא נגמר התפקיד. וכאן הוא היה צריך ללמוד, כמו ששלוחי מצווה אינם ניזוקין לא בהליכתן ולא בחזירתן. למה? כי החזרה של נביא, שאדם חוזר ממצווה, גם זה חלק מהמצווה. נמצא שכל זמן שהוא לא חזר לביתו, אסור לו לשוב בדרך, אסור לו לאכול ולשתות שם. אבל הוא אמר לו לא, ברגע שאתה גמרת את הציווי, את הנבואה שאמרת לירבעם בן נבט, שעל המזבח הזה יזבחו את כהני הבמות, ברגע שאמרת גמרת את המצווה, עכשיו הלכת בדרך, עכשיו אתה יכול ללכת, לחזור ולאכול ולשתות. ככה פשט לו את הספק, פיתה אותו, ובאמת מה היה צריך להיות? יש לך ספק? תשאל את השם. ואתה לא שואל? מספק, כל ספק דאורייתא לחומרא, נבואה מאת השם, תחמיר. למה אתה חוזר לאכול? אז לכן מה נהיה? הוא הלך ואכל ושתה שם. ושם כתוב, וישוב איתו, פסוק י"ט כתוב, וישוב איתו, אז זה דבר אחד שהוא היה אסור לו לחזור בדרך, אז לכאורה הוא חזר בדרך, וישוב איתו, ויאכל לחם בביתו, וישת מים. והם יושבים, והנבואה קיבל, הנביא השקר קיבל את הנבואה הזאת, ומה אמר לו? כה אמר השם יען כי מרית פי השם. למה זה מרית פי השם? הוא חשב שמותר. אחד שמחפש קולות בעבודת השם, זה כבר נראה שהוא ממרה פי השם. מה זה ממרה? ממרה זה שעושה בכוונה, להכעיס. סורר ומורה, עושה דווקא. אומרים לו, במזיד הוא עושה, זה ממרה. אבל כאן נביא, כל כך הוא דבוק בהשם עד שהקדוש ברוך הוא מוכן להשרות שכינתו עליו, אדם כזה צריך להיות דבוק בהשם לגמרי, שאם יש לו ספק הוא מחמיר. ואם הוא מתחיל לזלזל ולחפש קולות, זה כבר ממרה פי השם. זה כבר כאילו הוא מזיד. ככה החמיר עליו נבואת השם כאילו הוא מזיד. מה אומר לו? ולא שמרת את המצווה אשר ציווך השם אלוהיך. מה ציווה אותו השם? 3 דברים. לא לשוב בדרך שבא, והוא שב. אבל הוא לא שב בדרך שהוא בא, אלא הוא שב בדרך שהוא חוזר. התחיל לחזור חצי דרך וחזר. אז אולי גם זה. ולאכול ולשתות. אלה 3 דברים שציווה אותו השם. אבל על מה הוא מעניש אותו? הוא אמר לו, ותשוב, ותאכל לחם, ותשת מים במקום אשר דיבר אליך. מה דיבר אליך? אל תאכל לחם ואל תשתה מים. אז הוא אומר לו, במקום אשר דיבר אליך אל תאכל לחם ואל תשתה מים. ומה אם לשוב? על הלשוב לא העניש אותו. כי באמת על לשוב הוא לא שב בדרך שהוא בא, אלא הוא שב מהדרך החזרה חצי דרך. על זה השם לא ציווה אותו. לכן אומר לו, מידה כנגד מידה, לא תבוא נבלתך אל קבר אבותיך. כיוון שהוא אכל ושתה שם במקום שאמר לו השם לא לאכול, אז הוא יהיה, גם הוא לא יבוא לביתו. ולא רק שהוא לא יבוא לביתו, אלא גם גופה שלו לא יבוא להיקבר בקברי אבותיו. אמרנו שנחת רוח לאדם להיקבר ליד קרובה. ויהיה אחרי אוכלו לחם ואחרי שתותו, עוד בעיה נהיה כאן. הקדוש ברוך הוא אומר לו לא לאכול ולא לשתות, והוא עוד קיבל מתנות. חבש לו את החמור, הוא הנביא הזה בא ברגליו, לא היה לו חמור. וכאן בא נביא השקר, נתן לו גם מתנה. הקדוש ברוך הוא אמר לו לא לאכול ולא לשתות, והוא עוד גם מקבל מתנות.
קיבל חמור. וילך וימצאהו אריה בדרך וימיתהו. ותהי נבלתו מושלכת בדרך והחמור עומד אצלה והאריה עומד אצל הנבלה. קודם כל, למה הנבואה הזאת קיבל אותה הנביא השקר? למה לא הקדוש ברוך הוא יגיד את זה ישר לעידו הנביא? אם הקדוש ברוך הוא היה אומר את זה לעידו הנביא עצמו, זה לא היה מתפרסם. אז אנשים היו שומעים, הנביא הזה שאמר שהתפוצץ המזבח והתייבשה ידו של ירבעם בן נבט, כל הסיפור הזה, הוא איפה, מה איתו הנביא הזה? איפה הוא? מחכים שיתקיים הנבואה. לא, הוא הלך בדרך, עוד לא הגיע הביתה, אריה אכל אותו, אריה הרג אותו. מה יגידו? סימן שהוא נביא שקר, אז גם לא יתפוצץ המזבח, הכל שקר. ככה יגידו עליו. לכן רצה הקדוש ברוך הוא שלא יקבל הוא את הנבואה ויישאר בבטן שלו לעצמו לבד. נתן את זה לנביא השקר, שעל ידי כך יתפרסם הדבר, ויוודא שהנביא הזה אכל אותו אריה לא מפני שהוא נביא שקר, הוא נביא אמת. ומה שאכל אותו אדרבה, מפני שהוא עבר על נבואתו ואכל לחם. הוא נביא שקר, אז מצד שני. אז הנביא שקר קיבל את הנבואת אמת הזאת, כדי שיתפרסם הדבר שנבואת הנביא היא נבואת אמת. ומה שהוא נהרג זה לא מפני שהוא שקר, הוא נהרג מפני שהוא נביא אמת, והוא עבר על נבואתו שאכל לחם. אבל בדרגה שלו הרב, נביא הוא בדרגה כל כך משהו מחובר לשם, בחיבור גמור. אז באותו רגע שהיה לו ספק, ומזה, זה העונש, זה העונש, אבל מזה אפשר ללמוד שלא כמו שיש אנשים אומרים, לא, הוא צדיק גדול, לא יכול להיות שהוא טעה. אין דבר כזה, גם נביא יכול לטעות. זה מה שיש לו בחירה חופשית גם לנביא. כן, בדיוק. הכל יכולים לטעות. החז"ל אומרים לנו, אנחנו לא היינו יכולים לומר אם לא שכתוב. ומשה רבנו אומרים עליו טעה. אם משה רבנו מעיזים להגיד רבותינו מילים כאלה, אין אדם נקי מטעויות. אפילו מלאך קדוש השם כמו איש האלוקים כמו משה רבנו. כל שכן נביא וכל שכן היום אומרים לא לא לא, הוא לא יכול להיות שהוא טעה. פלוני הוא בבא גדול, הוא צדיק, הוא זה. אין דברים כאלה. טעה כל אחד יכול לטעות. הנה נביא השם וטעה בדבר השם. והקדוש ברוך הוא אומר לו, מרית את פי השם, כאילו זה מזיד עשית. למה מזיד? לא היה לך להקל. ספק יש לך בדבר השם? תחמיר. אם אתה כבר מחפש קולות, זה נקרא ממרא פי השם. הוא מחפש את מה שמתחשק לו. וילך וימצאהו אריה בדרך וימיתהו. הוא רוכב על החמור, והאריה רק הרג אותו. אריה טורף ואוכל. טבעו של אריה הוא לא סתם הורג, אלא אם כן מישהו יכעיס אותו והוא כעוס מאוד. וכאן היה דבר והיפוכו. הוא הורג את האדם, את הנביא, וימיתהו ולא אוכל אותו. אלא מה תאמר? כנראה הוא לא היה רעב, אלא רק היה כעוס. הרגיזו אותו בדרך, אז הוא נתן מכות למי שבא לפניו. הוא נותן מכות למי שבא לפניו? למה לחמור לא נתן מכה? חמור נשאר חי. ואת הנביא הוא הורג ועומד לידו ולא אוכל. הוא עומד בציבות, כי הנחש, גם כן, הוא ממת, אבל הוא לא ממת כל אחד בגלל רק מי שמצווה. כן, אבל אריה הוא לא טורף אם הוא לא רוצה לאכול, אלא במקרה מיוחד שהוא כעוס. ופה היה להראות שזה היה רק בגלל דבר השם. וילך וימצאהו אריה בדרך וימיתהו, ותהי נבלתו מושלכת בדרך, והחמור עומד אצלה, והאריה עומד אצל הנבלה. פלא פלאים. אם אתה כעוס, אז יהרוג את החמור. ואם אתה רעב, אז אחרי שהרגת אותו, תאכל אותו. ועוד אתה לא רעב ולא כעוס, רק סתם נתת לו מכה להרוג אותו, תמשיך הלאה את הדרך שלך. למה אתה עומד? והנה אנשים עוברים, ויראו את הנבלה מושלכת בדרך, ואת האריה עומד אצל הנבלה. זה עוד פלא גדול. ולמה הקדוש ברוך הוא עשה שהאריה ימשיך לעמוד שם? כדי שיתפרסם הדבר שהנביא הזה הוא נביא אמת, והנבואה שהוא ניבא על ירבעם יהיה נבואה אמיתית. ולמה הוא קיבל עונש? רק העונש הזה פלאי, הוא עונש מפני שהוא אמרה את דבר השם, ולא מפני שהוא נביא שקר, חס ושלום. אז אנשים עוברים, רואים נבלה מושלכת, והאריה לא אוכל את הנבלה, הוא עומד לידה. ואת האריה עומד אצל הנבלה, ועוד שהחמור עומד מהצד השני. פלא פלאים, לא בורח, גם החמור לא בורח. ויבואו האנשים האלה שעברו, ויבואו וידברו בעיר אשר הנביא הזקן יושב בה. שם בעיר בבית אל הלכו, דיברו, נהיה חדשות, זה שיחת היום,
שמע את זה הנביא הזקן הזה, הנביא השקר, שהוא קיבל את הנבואת אמת, לומר לו שככה יהיה, שהוא לא ישוב בדרך. וישמע הנביא אשר השיבו מן הדרך, ויאמר, איש האלוהים הוא כבר ידע, אמרו איש אחד, נבלת אדם מושלכת, ואריה עומד אצלה, פלא פלאים. לא אמרו מי זה, אחד אלמוני, לא יודעים מאיפה, הוא לא מפה, הוא מיהודה, לא מכירים אותו, אין תעודת זהוי בכיס, לא יודעים מי הוא, מה הוא, רק פלא גדול הם אומרים. נבלת אדם מושלכת, אריה עומד לידה ולא אוכל אותה, והחמור חי לידו, פלא פלאים. אז ההוא, הנביא השקר, מיד הבין שזה אותו איש האלוהים שהיה פה, זה עידו הנביא. ויאמר, איש האלוהים הוא, אשר מרא את פי אדוני, ויתנהו אדוני לאריה, וישברהו, וימיתהו, כי דבר אדוני אשר דיבר לו. לא ימיתהו מפני שהוא רעב, אלא זה רק מפני כי דבר השם אשר דיבר לו. וידבר אל בניו לאמור, חיבשו לי את החמור, ויחבושו. וילך, וחמור אחד נתן מתנה לנביא, לעידו הנביא, נתן לו, חבש לו את החמור, נתן לו מתנה שיקח. עכשיו לקח חמור אחר. ולמה החמור ההוא גמר את התפקיד שלו? למה ממשיך לעמוד? כדי שיתפרסם הדבר, ויהיה גם כן, נבלת הנביא, יהיה על מה לקחת אותה. כן? אז החמור עומד מחכה לתפקיד שלו, אחרי שנהרג הנביא, עליו ישימו את גופה של הנביא, ויקחו אותו חזרה. לא בקברות אבותיו, הנה, בקברות בבית אל, לא ביהודה, אלא בקברות בבית אל. וילך וימצא את נבלתו מושלכת בדרך. עדיין, אחרי שבאו ועברו אנשים והתפרסם בעיר, והוא הולך בחזרה לנסוע כל הדרך הזאת, עדיין האריה עומד והחמור עומד ונבלת הנביא מושלכת. וילך וימצא את נבלתו מושלכת בדרך. והחמור והאריה עומדים אצל הנבלה. עומדים, פלא פלאים. האריה היה צריך להרוג את החמור, או לאכול את האדם. לא זה ולא זה. ושניהם עומדים והחמור גם לא בורח. פלא פלאים. ולא אכל האריה את הנבלה, ולא שבר את החמור. זה בא כתוב להדגיש. ממה נפשך? אם הוא כעוס והוא לא רעב, אז כעוס כמו שהרג את האדם, יהרוג גם את החמור. לא שבר את החמור. ואם הוא רעב, יאכל את נבלת האדם הזה. אלא רואים שזה דבר פלאי, השגחת השם מיוחדת. ויישא הנביא את נבלת איש האלוהים, ויניחהו על החמור וישיבהו. הנה החמור הזה היה לו תפקיד, לא ברח, כדי שישאו את נבלת הנביא על החמור. וישיבהו, ויבוא אל עיר הנביא הזקן בבית אל, לספוד ולקוברו. אמר, אני יודע שהוא היה איש אלוקים אמת, לכן ראוי לא לקבור אותו ככה בפשטות, אף על פי שהשם אמר שהוא לא יבוא אל קבורת אבותיו, אבל קבורה מגיעה לו, וגם כבוד האחרון מגיע לו, אז לכן החזיר אותו לשם כדי להספיד אותו ולקוברו. מה שזה בעצם בסופו של דבר בשוגג, לא במזיד. כן, אבל בדרגה שלו זה נחשב כאילו מזיד, קורא לו מרית את פי השם, בדרגה שלו. וינח את נבלתו בקברו, ויספדו עליו, הוי אחי, כאילו קרבה גדולה יש לו איתו, כאילו אחיו מצטער עליו הרבה. פגש אותו פעם אחת. כן, אבל מרוב הערכה רצה להספיד אותו, הלוא אף אחד לא מכיר אותו בעיר, מי יבוא לבכות? רק הוא שהכיר אותו, אז הספיד עליו הספד כמו שמספיד אח. לא נענש. מי? שקר. הוא שקר, הוא כולו שקר, הוא יקבל את העונש שלו יחד עם כל נביאי השקר. ועוד מעט נראה שהוא גם כן ניצל בקבורה שלו, הנה, נגיע. וינח את נבלתו בקברו ויספדו עליו, הוי אחי, ויהי אחרי קוברו אותו, ויאמר אל בניו לאמור, במותי וקברתם אותי בקבר אשר איש האלוהים קבור בו, אצל עצמותיו הניחו את עצמותיי. מה זה? זה כפל לשון. הוא אומר שהוא ימות, מבקש שלא יקברו אותו בקברות אבותיו, אלא בקבר של הנביא הזה. אחר כך, זה בקבר אשר איש האלוהים קבור בו, שם ישימו אותו.
אצל עצמותיו, אתה אמרת לקבור, אז העצמות ודאי יהיו ביחד איתו. מה? בזמנם היו רגילים ליקוט עצמות, כתוב בשולחן ערוך, יש עניין ליקוט עצמות. אחרי 12 חודש שמתעכל הבשר, היו מלקטים את העצמות, עושים קברים יותר קטנים, וככה היה בית קברות של עצמות. התחלה קוברים אותו בקבר גדול, עד שיתעכל הבשר, אחר כך עושים קברים קטנים, זה ליקוט עצמות. אז כיוון שכך דרכם, הוא אומר להם, קודם כל בקבר שהוא ימות, יקבר בקבר איתו. אחר כך שילקטו את עצמותיו, הוא מבקש שגם ליקוט העצמות, לקבור אותו במקום אחר בליקוט העצמות, גם הוא ילקטו את עצמותיו יחד עם עצמות. תמיד שהוא יהיה איתו. למה? למה הוא רוצה תמיד להיות איתו? הוא אומר, תראו, הנבואה הזאת שהוא אמר, שיבקע מזבח, וכל כהני הבמות, כולל הוא, כל כהני הבמות, כולם ישרפו אותם ואת עצמותיהם על המזבח הזה, ויבקע מזבח, גם יהיה איתו. הוא אומר, הוא לא יודע מתי זה יהיה. הוא אמר, הנה נולד בן לבית דוד, יאשיהו שמו. יבוא איזה אחד מהנכדים של רחבעם, קוראים לו יאשיהו. מתי הוא יהיה? הוא לא ידע שזה יהיה בסוף בית ראשון. יכול להיות שזה יהיה עכשיו זה עדיין התחלת בית ראשון. זה 300 שנה ביניהם. לא יודע מתי זה יהיה, אולי השנה, אולי שנה הבאה. אז אמר, אם זה יהיה מתי שעדיין הבשר קיים, עוד לא ליקוט עצמות, אז תקברו אותו איתו, כדי שהוא עצמותיו יצילו את עצמותיו של הנביא השקר. כי הוא לא רוצה שישרפו את עצמותיו על המזבח. אמר, אולי בזכותו הוא יזכה שאותו לא ישרפו. ואם זה יהיה עוד הרבה זמן, שכבר את עצמות הנביא ילקטו, הוא אומר, ברגע שיחליטו ללקט עצמות הנביא, ילקטו גם את העצמות של הנביא השקר. כדי שתמיד הוא רוצה להיות איתו, אולי הוא יזכה שלא ישרפו את עצמותיו על המזבח. תחזור בתשובה, אבל זה יותר פשוט. לא, כבר הנבואה התקיימה. אמר הנבואה שבאה עם סימן ועם מעשה, כן, חייבת להתקיים. וכאן היה מעשה שבאותו שעה שהוא ניבא, נבקע באמת המזבח ונשפך הדשן מעליו. אמר ככה כמו שנשפך הדשן מעליו, האפר, ככה היא בקע וישפכו העצמות. לחזור בתשובה הוא יכול, אבל את הגזרה היא תתקיים. כי היו יהיה הדבר אשר קרה בדבר אדוני על המזבח אשר בבית אל ועל כל בתי הבמות אשר בערי שומרון. הוא אומר, הוא יודע שזה, כמה שהוא נביא שקר, אבל הוא יודע שזה, יש הבדל בין השקר לאמת. האדם שהוא עובד עם שקר, הוא לא רוצה לחזור בו, והוא כל הזמן מרמה את עצמו שהוא באמת. אבל בשעת מבחן פרטי, שאין לו אינטרס, אדרבה, הוא רוצה את הטוב, הוא יודע מי האמת. כן, רואים ככה. בלעם אמר, תמות נפשי מות ישרים. הוא הולך לקלל את ישראל, הוא שונא את ישראל. אז ישנא אותם ואת אבא שלהם ואת סבא שלהם ואת אברהם, יצחק ויעקב. הוא אומר, לא, לא, לא. למות, אני רוצה למות כמו יהודי. העם הזה הוא העם הכי טוב מהעולם. תמות נפשי מות ישרים. הוא רוצה למות כמו אברהם, יצחק ויעקב. לחיות, הוא רוצה להילחם בעם ישראל. לקלל אותם. לחיות כמו נבלה, להיות עם התאוות שלו. אבל למות, הוא רוצה למות כמו יהודי. בסוף אומרים, טוב, תגיד עליו קדיש. כל הזמן הוא לוחם ברבנים, אחר כך שהוא מת הוא מבקש שהרב יגיד עליו קדיש. למה? כל הזמן קיללת את הרבנים, למה עכשיו אתה מבקש קדיש? ככה, ברגע האמת מגיעים לנקודה. גם כאן הנביא השקר הזה הוא אומר, היו יהיה הדבר אשר קרה בדבר השם, על המזבח אשר בבית אל, על כל הבתי השונות. לכן הוא מבקש שאולי הוא ינצל מהגזרה הזאת. אחר הדבר הזה, מה זה אחר הדבר הזה? פשט הכתוב, אחר הדבר הזה, אחר שהקדוש ברוך הוא שלח נביא להוכיח את ירבעם בן נבט, וניבא עליו וראה שתיבש ידו, וראה שהמזבח נבקע, וראה שהנביא השקר אומר להם כמה הנביא הזה היה נביא אמת. התברר והתפרסם שנבואת הנביא הזה עתידה לבוא. עם כל זה לא שב ירבעם מדרכו הרע. רבותינו דרשו אחר הדבר הזה, אחר הדיבור הזה. איזה דיבור? שאמר לו הקדוש ברוך הוא לירבעם, חזור בך, ואני ואתה ובן ישי נטייל בגן עדן. אמר לו, מי בראש? אמר לו, בן ישי בראש. באמת הקדוש ברוך הוא בהתחלה לא אמר בן ישי בראש. אמר לו, אני ואתה ובן ישי. אתה לפני בן ישי. אבל כדי לעמוד במבחן שישוב בתשובה באמת, אמר לו, מי בראש? אמר לו, בן ישי בראש.
שי בראש, היא אכילה בעינה. אומרת הגמרא בסנהדרין. אפשר לשמוע עוד פעם, אני עוד פעם. אמר לו, לא בעינה, לא רוצה. אז זה אחר הדברים האלה, גם שדיבר איתו הקדוש ברוך הוא, לא שב ירבעם מדרכו הרעה, וישוב, חזר עוד פעם, ויעש מקצות העם כהני במות, לא מהכהנים, אלא מקצות העם. כל אחד מובטל, שאין לו עבודה, מה שמים אותו? בוא תעמוד באיזה בנק, תהיה שומר, דחליל שם, מקום שהוא לא יכול לשמור על עצמו, בקושי עומד על הרגליים, הוא כאילו לשמור על הכסף של הבנק. ככה, גם אלה, אין להם איזה עבודה, מקצות העם לקח אותם שיהיו כהנים. בוא, תהיה כהן, לא משנה מאיזה שבט אתה. ונהיו ככה כהני במות, למי? לא לאנשים חשובים, החפץ ימלא ידו, ויהי כהני במות. עוד הוסיף, יותר על חטאתו פשע מה שהיה קודם, עוד הוסיף. ויהי בדבר הזה לחטאת בית ירבעם, קודם היה חטאת אחת, אמרנו כבר, העגל הזה היה לחטאת, שאלנו, העגל הזה היה לחטאת, העגל עצמו היה חטאת. כן? למדנו שבפרק י"ב שהעמיד את שני העגלים, והדבר הזה היה לחטאת. שאלנו, הלא זה עצמו חטאת? לא, זה עצמו הוא עשה בשביל אנדרטה, בשביל כבוד, שהוא משבט יוסף עשה עגל, בכור שורו הדר לו. אבל אחר כך אמרו לו, מה, אנחנו לא מקריבים קורבנות, רוצים לעלות לירושלים, ראה שהעם רוצים לעלות לירושלים, אמר בוא נקריב קורבנות להשם. אחר כך לאט לאט נהיה מזה עבודה זרה. עכשיו כאן כבר נהיה בדבר הזה לחטאת כזאת, עד שלהכחיד ולהשמיד מעל פני האדמה, עד כדי כך שכעס עליו השם, וכבר נגזר עליו שהוא וכל ביתו וכל זרעו ישמדו מעל פני האדמה.